זהו טלי, 3. זהו 3. מה פתאום? 4. עכשיו, 4 לא? כן. אתה 4. לא, 3, לא? טלי, בכמה את? 4. כן, הסתכלתי על זה, שאני עוד מעט בת 3. נכון. טוב, אני עושה לך הפתעה. כן. גדולה כבר. ועכשיו, טלי מוכנה? אבל, מה טלי צריכה לעשות? לקפוץ. פיתולים, נהדר. מה זה פיתולים? היא עוברת בין החישובים. טלי מוכנה? מוכנה? יאללה, זה שלי, בת 2.5. יש 1.5 ביניהם. באוקטובר יהיה. כן. הייתם מה זה 4? וואו.